רגע של מוסר. החיים של האדם זה בשמחה כל הזמן. סיפר האדמו"ר הגדול, רב בונים, שמחה מפשיסחה, מפורסם בחסידות, סיפור. ואני הולך על גשר ליד הנהר, ואני רואה הרבה אנשים מסביב, צועקים צעקות. עמדתי להסתכל, אני רואה בחור, לא צעיר, שוחה בנהר וטובע, כל הזמן, טובע. וצועקים, לא עוזר כלום. כולם צועקים. הסתכלתי. אני משהו כבר עייף, מרים ידיים. עוד דקה, לא פה. די, עייף. צעקתי לו. מוישה, אתה עכשיו מגיע למטה ללוויתן, שחכה לך למטה. תמסור לו דש ממני חמה. תמסור ללוויתן במים ממני. דש, תמסור שלום חמה. הוא שמע איזה, זה בדיחה, צריך לצחוק. מה, אני אמסור לו, צריך לצחוק. בצחוק שלו קיבל כוח. וחתר בחזרה ויצא בריא ושלם. אמרנו, בואו תראו, אדם יכול לטבוע, יכול לצאת מהמים האלה. כשהוא מרים ידיים, הוא לא פה. כשהוא מתחיל לשמוח, תן לו שמחה, יוצא מהכל. שהכל יתמודד. ועל זה נאמר, כי בשמחה תצאו.